ערב טוב ותודה רבה על ההזמנה הזאת. ממרומי גילי לחזור ולהתבונן על כישלונות זה סוג של מתנה וכוח גדול מאוד. וגם כנות, כנות שלא תמיד יש אותה בגילאים צעירים. על הכישלון שהצמיח ואולי אם שהדחקתי אותו. וכשאני חזרתי ככה עם השיעורי בית המאוד מדויקים שדייקו אותי לקראת הערב הזה, מצאתי את עצמי, אימא כבר לארבעה ילדים עם דוקטורט ואחרי שנים של תוכנית בטלוויזיה ומאוד מרגישה שאני יכולה לדבר על מה שאני רוצה ולעשות מה שאני רוצה ומרצה באוניברסיטה, מצאתי שיש עולם אחד שבו אני אזרחית סוג ב'. אני אישה יהודייה, קצינה בצבא, עם דוקטורט, עם ידע, עם דת, עם תפקיד, לא סופרים אותי. לא סופרים אותי במרחב היהודי. אני רוצה להביא את עמדתי, לא. ואני רוצה לתת הרצאות בבית הכנסת שאני חלק ממנו, לא. ואני רוצה לבוא ולקבל החלטות בכל מיני במות, ולהיות בהנהגה, ואומרים לי, לא. וככל שראיתי והתבוננתי, אמרתי לעצמי, לא מדירים. מישהו לוקח לי את המקום שלי. לא יכול להיות. איך זה יכול להיות? ואני לא מוכנה לוותר. וכך מצאה לי את עצמי עם עוד נשים שלא היו מוכנות להיות אזרחיות סוג ב' במרחב היהודי שלהן. גדלנו בעולמות אחרים. סבתא שלי הגיעה לכאן ב-1920 מאפגניסטן. אישה אומנם לא ידעה לקרוא ולכתוב, אבל ידעה את עולם ההלכה על פה. וכשהתאמנה מגיל 36 בשכונת הבוכרים, הפכו אותה להיות מהמקום המאוד מאוד בכיר בתוך הקהילה, אולי האלמנות שלה היא זו שהיא קנתה לה את המעמד, אבל הידע והדעת שהיא קיבלה היו רבים מאוד, מה שאני רק בגיל מאוחר הבנתי שאני כל כך לא יודעת. ומצאה את עצמי עם עוד חברות, מקימות גוף שנקרא פורום נשים דתיות, ובו החלטנו לשנות את העולם. והבנו שידע זה כוח, ואם אנחנו רוצות לנצח ולמנות ולהיות חלק, אנחנו חייבות להתאגד ולהתחיל לשנות בהנהגה ובעולם של ההלכה ובעוד בעוד דברים שבאמת הבנו שאם אנחנו רוצות לעבוד ביחד ולתקן ולא לברוח ולמצוא את עצמנו מאחור, וגם הפער הזה בין כל ההגדרות הציבוריות במרחב הישראלי אל מול ההיעלמות שלנו במרחב היהודי, והתאגדנו והתחלנו לעבוד. ועשינו ושינינו ותיקנו ועבדנו גם על עצמנו כקבוצה, כי כל אחת מאיתנו גם הייתה אימא ומרצה ועובדת ועורך הדין ומה לא, כולנו באנו באמת מהמקצועות החופשיים והרבה מאוד הישגיות, כי רצינו כולנו עם הבערה הזאת של להצליח בחיים. ובתוך מה שהקמנו והתחלנו לשנות, ראינו שהמרחב ההלכתי, הרבני, ובכלל גם האקדמי ממש לא סופר אותנו ואפילו מזלזל. אבל מה שלא ידענו לפני 20 שנה, זה שפתאום דפיקה אחת בדלת, שמשנה לנו את החיים ושוברת אותנו לרסיסים. הגיעו אלינו שתי נשים שהתלוננו על מנהיגים רוחניים ורבנים שהטרידו אותם מינית. והן אמרו לנו, אתן נשים חזקות, אתן רוצות לשנות את העולם, תעזרו לנו. אנחנו לא האמנו שדבר כזה קיים. חבר'ה לפני 20 שנה, מי דיבר על זה? מי דיבר על זה בכלל? זה לא המציאות של ימינו. ממש לא. ממש לא. אני בחמש שנים האחרונות רק מחוקקת בתחום הזה, ובכלל היום המיטו. אבל רבנים שמטרידים נשים, איך יכול להיות דבר כזה? וכשהבנו שזה קורה וחי, ופוגע, ושורט, והורס, באנו לתקן ובאנו לשנות. אבל אז אף אחד לא רוצה לשתף איתנו פעולה. מה פתאום, על מה אתם מדברות? תפסיקו לשקר. אתם כולכם, חבורה של מכשפות, נגד מי אתם רוצות ללכת? ובאנו לא מוכנות, כי לא תכננו, רצינו לתקן עולם, רצינו למצוא לעצמנו מקום. לא חשבנו שנצטרך להיות במקום הזה. אבל כשהזעקה מול העיניים והפצע המדמם של נשים מוחלשות שמצאו את עצמן במקומות כל כך קשים ומאחור, איך אי אפשר לעזוב? חייבים לעזוב את הכל ולעזור להם. ואז מצאנו את עצמנו. ובפעם הראשונה במרחב הדתי הקמתי את מה שנקרא ועדה להטרדות מיניות בתוך קולך, אבל לא היינו מוכנות ולא ידענו. והתחלנו לחטוף סתירות. כל אחד באופן אישי ואנחנו כקבוצה.
והשבר היה מאוד מאוד גדול, כי באמת, באמת התאמרו בנו, אם זה במקומות העבודה, ואם זה חברות שאמרו לנו, אני עד אשכח, לא אשכח עד היום את החברה שלי הטובה שהפכה להיות פרופסור באוניברסיטה, והיא אמרה לי, זליזה, אני לא יכולה לקחת חלק, כי הפגיעו לי בקידום. תבינו, הימים היו ימים מאוד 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 קשים, והתפרקנו. והפצעים שכל אחת מאיתנו לקחה, היו מאוד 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 גדולים. לימים ביקשתי מפרופסור ענת בור, שמתמחה בעולמות האלה, לבוא ולסייע לנו, כי הרגשתי שהבאתי את החברות שלי לבוא לתקן, ומצד שני שברתי אותן. כל אחת שילמה, כל אחת שילמה במקום שלה על הנתינה הבלתי ממש עצומה שהיא מצאת עצמה הנותנת בסיוע. תבינו, זה היו מלחמות, מלחמות כל כך גדולות נגד אנשים שעבדו במרכז הבנות, אני לא אומרת פה שמות, אבל זה היו אנשים שהיה להם עדת מעריצים ועיתונים שעמדו מאחוריהם, ונכנסנו, מצאנו את עצמנו בין הסערה, בתקשורת, וכולנו היו ילדים, לא תכננו בכלל להיות במקום הנורא הזה עם האצבע המאשימה כלפינו. ואז נשברנו והתפרקנו, ולא מצאנו את עצמנו, גם לא מגשימות החלום שאותו רצינו, אבל גם מעט מאוד עוזרות לאנשים הללו. והיה קשה, היה מאוד קשה, כי מצאה את עצמי, שואלת שאלות מאוד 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 קשות על, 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 על איך יכול להיות? איך יכול להיות שיש כזה פער? היה לי משבר גדול נורא, משבר אמוני, ומשבר של מי אני ומה אני וכל מה שהאמנתי בו, ואיך יכול להיות שאף אחד לא סייע ועזר מאותם אנשים שפנינו אליהם. לימים, לימים, אחרי הרבה מאוד שנים, קם פורום תקנה וקם עוד גופים, ובכלל כל ההגדרה הזאת קם של הטרדה מינית ועוד וחקיקה והבנות וגופי סיוע. אבל לנו זה היה כבר קצת מאוחר מהמקום הזה של הפגיעה. והלכתי ושאלתי את עצמי מה אני עושה, איך אני מתמודדת, איך אני יוצאת מזה. ואמרתי לעצמי, אליזה, לכי תשאלי מה אנשים קודמות עשו בדורות קודמים. לכי תלמדי, לכי תעשי. אני תמיד אומרת את זה גם לילדים שלי וגם לסטודנטים שלי. ידע זה כוח. לכו תחקרו. גם אם אין מי שיסייע בידכם, צאו לדרך. יש אנשים טובים שתמצאו, גם אם אתם לא יודעים, הם יעזרו לכם. זה מה שקרה במקרה שלי. הלכתי והתבוננתי והסתכלתי, והתחלתי לשאול שאלות במקומות בהיסטוריה היהודית, אבל גם בהוויה הישראלית, והתחלתי לשאול שאלות ולמצוא תשובות אל תוך השאלות המאוד מאוד קשות, כי אחרת לא יכולתי לצמוח. באמת, נכנסתי לדיכאון מאוד מאוד גדול. והבנתי שאני רוצה, מתוך המסע שלי שערך 3 שנים, לספר לכולם ולהוציא את זה כספר. אבל אז שסיפרתי את זה לבן הזוג שלי, הוא צחק. והוא אמר לי, אליזה, משרה באוניברסיטה, את צריכה לכתוב עכשיו את הדוקטורט שלך כספר, איזה ספר את רוצה להוציא? וכשסיפרתי לו, הוא אמר לי, בחייך, על מה את מדברת? חוויות של נשים יהודיות, אורך הדורות, ספרים, לא יכול להיות. את יודעת מה? תעשי מה שאת רוצה, אני קונה לך איזה מחסן בגש, וכל מה שתוציא, בטח אנחנו נצטרך להחסן שם. וכשגם הבן זוג שלך, שלך, לא מאמין, זה קשה, וזה מורכב. וזה הופך את זה לעוד יותר קשה. אבל כשהבערה הפנימית בוערת בכם, ואתם יודעים שהתשובה מחכה באיזה מקום, אל תקשיבו לאף אחד. גם אם יש איום על המעמד באוניברסיטה והילדים בוכים, ובן הזוג לא תומך. אם יש את הבערה, ויש את הרצון, ויש את הידע שהתשובה מחכה שם, לכו על זה, זה מגיע. אני אומרת לכם, הספר שלי הפך להיות רב מחר ענק בישראל בידיעות ספרים, וגם בארצות הברית ובעוד מדינות, כי מצאתי שהמצוקה שלי דיברה אל הרבה מאוד, ומדברת אל הרבה מאוד נשים וגברים יהודים, אבל גם בעולם הנוצרי והמוסלמי. תודה רבה.